פותח את זה עכשיו לא בכיוון, ועכשיו שניים, אז זה שניים, אחד, חזק וגדול. ואתה מבין מה זה? מדפיק את הכדור בפינה, יופי לאבזק! מביטי, מהזווית הלא מספיק טובה, ולכן הכדור הזה פוגע בצד של הלוח. שמחון. איזה כדור גדול לאבזון. קר, מתחיל מההגנה של קדימה. אם בהתקפה תרבחו את המגרש, ותיזהרו מההגנה הכפולה, ובהגנה תלחצו אותם בשמירה אישית. ובראים, ראון מסיים. לא יראה שהוא עובר שחקן רואה את הטבעת. אז הנה הוא עובר. איקי, משאיר את זה לאבסון. וואו, איזה דאק. לא, איקי. והצמצולים זה לא תמיד ב-DNA של הדברים שמסליחים. דימלת מקפיט את זה מצוין! במדריד, כמו לכל שאר החברים שלו פחות או יותר. כדור נהדר של איקי לאבסון. סנטה ש... אמרי, זה שחקן אינסטינקטיבי. נימנת, נימה לי אבסון. אבסון מחזיר לגמבל. יפה מאוד. הוא הכתיע אותה, פעם הוא סיים אותה דווקא מול סינכון ששומר טוב, משחק גב לסל. מבחינת הכדורסל הישראליותי זה מרזל, כי כשאני רואה את ברצלונה ואת ריאל מדריד נוסעות לאוברדוריו ולסרגוסה. כדור, מגיע, אבסון, עושה סל ומסות חילופים אוטומטיים. עכשיו זה משאיר את אבסון באזור נוח מאוד לשם ש... תח ככה עם זריקה כזאת גם את המשחק במדריד, אבל היום לשמחתו כשאנחנו רואים את האליק זה את המהירות שלו, ילך על הקון בדיוק, של איקי משאיר יפה, אבסון, אבל כמעט כדור בורח, אבל... הוא פה, הוא הגיע. הגיע לפחות עד עכשיו. הנה עוד מסירה, ואיזה שנייה. שוב הולכים לאבסון. מול ניבו, לאחד על אחד, לוקח אותו לאותו חצה, ואחרי דווי, והכל... התקפה של וויל ריימן שוב אלן ואפסון יעשה סל התקדם מאוד, הוא ארבע בלי קליעה אבל מעורב באפרופה איזה יופי, אפסון, אתה יודע מה? אנחנו בתוך שתי הדקות האחרונות של רבע ראשון מרובה בנקודות ותראה את המהלך הזה סורקין נרדם שם בשמירה תרתי משמע ומי... ריימן, זה שמחון לא ממהר לזרוק, נותן אסיסט עכשיו הוא שומר על היקי שמעדיף את אבסון נמאס לו לאבסון חיפה רוצה דאבל פיגר זיתרון בסוף ההתקפה הזאת עם ג'ונס שהולך חזק יש תיקון! מה זה? לשמור על הכדורים הללו שוב שמחון חוזר כל פעם שפץ איקי קרוס אובר פנימה החוצה חודר עולה מפתיע אבל אבסון שם נותן את זה לאלן הוא כבר יזרוק בחצי מרחק בחוץ אבל תראה מי נמצא שם עוד כדור שלא נכנס אבסון מתחיל ריימן כדור חוזר מחטיא אבסון בסוף יוצא המקסימום. להלן יום אחרון בחוזה. מה שאני לא יודע, אני לא מתעסק. שמענו את גיא גודס. תראה. אבסון. ג'ונס אומר, תן לי כבר.
אפסון לוקח, הוא מדייק, רחת. הנה מגיע ארצי, הנה מגיע ספנסר, לא לוקח זריקה. מי לוקח? אולי עכשיו ייקח, אפסון, כן! שיש לו עוד דברים שאנחנו יכולים לראות ונראה אולי בעתיד. יש לו קלעים בצדדים לסמית, הוא לא חייב לנסות בכוח על אפסון. לא חייב, אבל אותנו מקבל. מסתובב קרוב אל הטבעת. אופק אביטל. ספרות כפולות, 6-6-4-4 עד עלי הפזור. בועס, עצבני? לא, הוא די רגוע, אורן אהרוני, הוא אומר, תעשו את התקפות המעבר, קודם כל עם עבירות חכמות הגנה. טובה של חיפה, מה עושה ירושלים בפוזיישן הראשון שלה הולכת עד הסל, עד לאפסון שמדביק את החסימה. נותן עוד פוזיישן הצהובי. ג'יב, ניסה את האליופ. להביא צמחון, עוד איבוד כדור של הפועל חיפה, ומזל. ויקי מנסה למנוע מאדמס לקבל, אבל אדמס משאיר אותו על הגב, הולך כל הדרך, נשם שם על ידי אפסון. לא מרגיש צורך להישאר איתו על המגרש. גם שומר. עומדת פה באזורית, לא, זה אישית, אבל קרביץ אומר, לא מעניין אותי, גם את אפסון זה לא מעניין.